שלום לצופים ולצופות היקרים והיקרות של הערוץ החדש, מדינה אחת, One State, דאולה וחדי, שזה ערוץ שבו אנחנו מדברים, כפי שרואים בלוגו שלנו, רואים את כל השטח, ואנחנו מדברים על הרעיון שכל מי שנמצא פיזית על השטח הזה כרגע, וכבר הרבה זמן נמצא פה, יחיו ביחד במדינה אחת, מהנהר עד הים, מדינה שוויונית, דמוקרטית, חילונית, עם חוקה. ואנחנו מראיינים אנשים באנגלית, בעברית ובערבית. אנחנו עמיתי וחברי העורך דין וליד אבו טיייה, שהוא גם מייסד הערוץ, ואנוכי. היום יש לנו את הזכות הגדולה לראיין את האיש והאגדה, האדון הנכבד אילן פאפה. שלום לך אילן, מה שלומך היום? תודה רבה, שלומי טוב, טוב לראות את שניכם, וטוב לעזור, לחגוג איתכם את פתיחתו של הערוץ החדש. תודה רבה. אני חייב להגיד שאני ראיינתי אותך במקום אחר בעבר, וממש זה היה משנה חיים, פשוט משנה חיים, זה היה מעורר ופותח עיניים, ואני לא אותו בן אדם מאז, ואני יכול להגיד לך שאני הולך ובודק את זה, וזה רק מחזק לי את העובדה, שיש פה שטיפת מוח חזקה ביותר של הציונים, שהתחילה בתחילת הציונות, ואיך הם הצליחו לעשות את זה? איך הצליחו הציונים לבוא לפה, להשתלט על השטח בצורה טוטלית, להעיף מפה את המקומיים, ולהחביא את זה. אתה הולך ברחוב, אתה שואל איזה ישראלי, הוא אומר לך, על מה אתה מדבר? זה שלנו, הם לקחו לנו, הם שונאים אותנו, רוצים לזרוק אותנו לים. לעומת זה, אני הולך לכל ערבי, לא משנה אם הוא עובד בתחנת דלק, עובד בארומה, פרופסור שאנחנו מראיינים פה מהשטחים, מישראל, בן אדם רגיל, לא משנה מה, כולם, בלי יוצא מן הכלל, אומרים, שאני אומר להם, מה דעתכם על מדינה אחת, שנחיה בה ערבים ויהודים? אומרים, הלוואי, הלוואי, אנחנו מחכים לזה. אנחנו מוכנים עכשיו לעשות את זה, אבל מה אם לזרוק אותנו לים? לא. מה עם זה שכתוב בקוראן שכל היהודים רעים וצריך לשחוט כל אחד מהם? לא דובים ולא יער. אתה גם רואה, תראה את וליד, תראה איך הוא מחייך כזה, הוא ממש נבוך. כי זה לא נכון, זה פשוט אבסורד. מה אתה יכול להגיד על זה, אילן פאפה, הגדול והחשוב? תודה רבה. כן, קודם כל אני מסכים איתך, שטיפת מוח זו מילה נכונה, אבל כדאי לפרק קצת את המונח הזה, שטיפת מוח, כדי שאנשים לא יחשבו שהם מטומטמים, ולכן בכזו קלות נכון. אפשר להחדיר לתוך המוח שלהם רעיונות, שאולי אם יש בהם עמדה מוסרית טובה, או בסיס מוסרי טוב, הם היו אמורים להתנגד לשטיפה הזו. שטיפת מוח זה אינדוקטרינציה שעומדת מאחורי המדינה, ולפני זה תנועה פוליטית, זאת אומרת זה כוח ממסדי מאוד חזק, שמייצר את הסיפור שכולנו אחר כך מאמינים בו, וקשה מאוד להשתחרר ממנו, והיא מייצרת את הסיפור הזה בעזרת שני רבדים מאוד מאוד מעניינים. רובד אחד הוא כביכול אינטלקטואלי, אקדמי, זאת אומרת, באים ואומרים לך, מה שאני אומר מבוסס על עובדות, איך אני יודע את זה? הנה, ההיסטוריון שלי אומר את זה, איש מדע המדינה שלי אומר את זה, זאת אומרת, זה לגמרי דרך המוח, דרך הראש, לא דרך הלב, זה מבוסס על עובדות, ומתברר שאקדמיים לא חוששים לשקר למען הרעיון, או לפחות לא שואלים את עצמם, אם הם בעצם לא משרתים איזשהו שקר גדול, ומבססים אותו. והרובד השני זה הרובד הרגשי, ואז אתה משתמש בסרטים, בטלוויזיה, בכל מיני טקסים, ואתה כל הזמן מחזק את הסיפור שהוא מנוגד לחלוטין למציאות, אבל אתה עובד על זה יום ולילה באיזשהו מקום, כי זה משרת אינטרס מסוים של אליטה מסוימת, של לא רק אליטה מקומית אגב, גם אליטה עולמית, ולכן דרך שני הרבדים האלה, הרובד הרציונלי אם אתה רוצה, והרובד האמוציונלי, דואגים לכך שלא תוכל לסטות מהסיפור, לכן אם מישהו כמוני או כמוך או כמו וליד מנסה לערער, אני אולי בעזרת עובדות, אתה אולי בעזרת common sense, אולי בגלל שאתה מראש חשדן לגבי מה שמוכרים לך מלמעלה, אתה מיד מתויג, במקרה הטוב אתה מתויג כמטורף, כמטומטם,
ואני עברתי את זה, ובמקרה הרע אתה מתויג כבוגד, שזה כבר מסוכן. כי אתה יודע, מטומטמים אפשר להתעלם מהם, בבוגדים, אנחנו יודעים מה הם עושים עם בוגדים. וזו הסיבה. קיצור, לקחת ברצינות, שזה פרויקט, שהתוצאות שלו, הם חוסר היכולת של היחיד להתמודד, גם אם משהו בתוכו או בתוכה אומר להם שיש פה משהו שהוא פסול. תראה את ההתנהגות הישראלית עכשיו, זה ברור. חלק גדול מהישראלים מבינים שמכרו להם לוקשים בשנה האחרונה. הם בטוח מבינים את זה, אבל אין להם את היכולת להשתחרר מהסיפור, ולכן הם עובדי עצות. הם אומרים, כן, הם עובדים עלינו בעיניים, אבל אין אלטרנטיבה. כן. רגע, בוא נחזור שנייה, סליחה רגע, אורלית, רק רוצה להשלים את הנקודה. אז אילן פאפה, פרופסור אילן פאפה, אם אני לא טועה, אמרת, ודרך אגב, פרופסור למי שלא יודע, באוניברסיטת אקסטר באנגליה, ואתה פרופסור לענייני פלסטין, משהו כזה? כן, גם להיסטוריה, אני פרופסור להיסטוריה, בחוג להיסטוריה, וגם הקמתי מרכז ללימודי פלסטין. יפה, אז השאלה שלי כזאת, עכשיו אתה נתת דוגמה, איך מדינה יכולה לעשות שטיפת מוח על ידי זה וזה וזה וזה, אז אפשר לקחת את השבלונה הזאת ולעשות את זה בכל מקום. בוא ניכנס עכשיו לקרביים של מה שקורה פה, ממש תגיד איך הם עשו, אז תגיד קודם כל, הם המציאו סיפור שכתוב בקוראן שכל היהודים רעים, ושחייבים לשחוט את כל היהודים. זה שקר מוחלט שהיהודים המציאו למען השטיפת מוח. אחר כך הם עשו את זה, אחר כך הם אמרו את זה, אחר כך הם אמרו את זה, ועכשיו הם אומרים את זה. וזה יצא, בוא תיתן ממש דוגמאות קונקרטיות. כן, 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 בוודאי. זה מתחיל, וזה אפילו מלא סתירות פנימיות, אבל זה לא משנה. זה מתחיל במיתוס שמדובר פה בארץ ללא עם, שחיכתה לעם ללא ארץ. שני הדברים האלה לא נכונים. היהודים לא היו עם ללא ארץ, יש מעט מאוד קשר בין היהודים שהיו מפוזרים בעולם, לבין היהודים שחיו פה בתקופה הרומית. למה? כי היום המחקר מוכיח שרוב היהודים לא גרשו, זאת אומרת שמי שנשאר פה בתקופה הרומית הפך להיות קודם נוצרי, ואחר כך מוסלמי, וחלק ממנו נשאר יהודי. יש אליטה שהרומאים תמיד סילקו את האליטה, והגלו אותה, ולכן היהודים הגיעו במשך השנים, התבוללו ועברו כל מיני גלגולים אחרים, אבל זה לא משנה, אנשים היו נאמנים לדת היהודית כמו שהם היו נאמנים לדת הנוצרית ולדת המוסלמית, אבל הם לא היו חלק מלאום, הם היו חלק מדת. אבל הציונות המציאה את הרעיון שלא מדובר פה בדת אלא בלאום, ולכן מגיע לו מדינת לאום. אבל זה החלק הפחות נורא. אני חושב שהחלק הקשה הוא ההמצאה הזו שמדובר פה בארץ ללא עם. זאת אומרת, פסלו לגמרי את הקיום הפלסטיני, ואנחנו יודעים מהמחקר שכאשר הציונות הגיעה לפה, הייתה פה חברה תוססת עם אליטה עירונית, עם מרכז מסחרי, עם חברה בעיקר כפרית, אבל חברה קיימת, שעברה תהליכי מודרניזציה כמו כל האזור כולו, וגם התחילה לזהות את עצמה במונחים לאומיים, כך שלא מדובר פה במקום ללא עם. אבל רגע, נגיד שזה ללא עם, סליחה, נגיד שהפלסטינים שגרו פה זה לא עם, אוקיי? זה אפילו אנטי-עם, אבל מה זה משנה? היו פה מיליון מהם? אז מה, זה צריך להרוג אותם בגלל שהם לא עם? מה זה משנה? לא, אבל אני אגיד לך למה אני אומר את זה. מפני ואני זוכר את זה כתלמיד BA, שפעם ראשונה שלמדתי באוניברסיטה העברית, עליתי על זה, וזה הרג אותי. מצד אחד, הייתה פה טענה שלא היה פה עם. מצד שני, כשאתה לומד באוניברסיטה העברית על תולדות המנדט, ואתה מגיע ל-48, אומרים לך, פה היו ערבים שרצו להשמיד את היהודים, ובמזל ובנס מדינת ישראל הצילה את עצמה במלחמת העצמאות. ואני זוכר ששאלתי את המרצה שלי, פרופסור יהושע פורט, אמרתי לו, אני לא מבין, מצד אחד אתם אומרים שלא היה פה אף אחד, אז אם לא היה פה אף אחד, מי זה האנשים האלה שרצו להשמיד את היהודים? ואז הוא אמר לי, אני צופה לך בעיות מאוד רציניות בחיים, עם שאלות שכאלה. בסדר. אבל בוא נמשיך רגע. זאת אומרת, יש את המיתוס הזה, המיתוס של הארץ ללא עם. אתה לחלוטין צודק, זה לא משנה גם אם היה פה עם או לא היה פה עם. המיתוסים היותר חשובים אולי, כדי להבהיר את זה, זה הטענה שהפלסטינים ב-48 עזבו פה מרצון.
מפני שמדינות ערב או מנהיגי ערב אמרו להם שאם הם יעזבו, מדינות ערב יוכלו להציל את פלסטין, לכבוש אותה, ואז הם יוכלו לחזור. זה הכל מפוברק, אין איזה שום עדות היסטורית, זה הכל מין פרופגנדה, תעמולה, שהקבוצה שאני השתייכתי אליה בזמנו, שנקראת ההיסטוריה החדשה, שנברה בארכיונים הישראלים עצמם, הוכיחה שלא הייתה שום קריאה כזו, ושהערבים לא עזבו ברצונם, אלא פשוט גורשו בתהליך של טיהור אתני ב-48. אבל ממשיכים לספר את הסיפור הזה, שמדובר פה בעם שהחליט ללכת פתאום, לעזוב את המקומות שבו הוא חי במשך מאות בשנים. וזה ממשיך הלאה עם ההסתכלות על כל ההתנגדות הפלסטינית, גם למה שקרה ב-48, גם לממשל הצבאי שהיה בין 48 ל-66 בארץ, ובוודאי לכיבוש מאז 67, מוכרים לאוכלוסייה שהדבר היחידי שמניע את הפלסטינים זה טרור, טרור לשם טרור, זה האלימות כמו שאתה הזכרת, כי הם בקוראן, בכלל לא מציינים את העובדה שחלק מהלוחמים הפלסטינים הראשונים בכלל היו נוצרים ולא מוסלמים, אבל זה לא משנה לאף אחד כמובן העובדות האלה, ושרובם היו בשמאל והיו חילונים בתחילת הדרך של התנועה הלאומית הפלסטינית, לא מזכירים בכלל את הקשר שבין הכיבוש, הדיכוי, ההתייחסות הישראלית לפלסטינים מאז 67 בשטחים וגם בתוך מדינת ישראל, והתגובה הפלסטינית לכיבוש הזה ולדיכוי הזה, כמניע העיקרי לאלימות שמצויה. שוב אני אומר, איך הייתי אומר, כדי שזה יישאר בתודעה, כדי שזה יישאר בתודעה, אתה לא יכול להניח לסיפור, אתה כל הזמן צריך לחזק אותו, בעזרת מחקרים אקדמיים, תעמולה בטלוויזיה, תעמולה בעיתונות, בשיח של הפוליטיקאים, בטקסים שאתה עושה, ומה אני אגיד לך, התקשורת הישראלית והאקדמיה הישראלית ברובה, אני לא רוצה להכליל, אבל ברובה, באופן כל כך מפתיע בעולם שלנו, בכזו קלות מתמסרת לתפקיד הזה שמבייש, הייתי אומר, את התעמולנים של סטלין, בתקופה הסטליניסטית ברוסיה, או של התקשורת הצפון קוריאנית, זה פשוט לא להאמין, זה היה כבר יותר טוב בעבר, אבל אני מדבר עכשיו על השנה האחרונה, זה פשוט לא להאמין, אפשר לסגור את הרדיו, זה פשוט משרת תעמולה, אין שם שום פינה אפילו, פינונת, של מישהו עם עמדה אחרת, מביאים גנרלים לשעבר שמחזקים את הגנרלים הנוכחיים, ואף אחד לא מציע באמת אלטרנטיבה, והכל בתוך הסיפור הזה שאנחנו מדברים עליו, כן, הסיפור הזה שמכחיש, אבל אם תרשה לי להוסיף עוד משפט אחד ובזה אני אסיים, כי זה מאוד מאוד חשוב, זה לא מצליח, זה נורא חשוב להגיד את זה, לכן אני חושב שהדבר הנורא, זה אני הייתי אומר לכל אזרח ישראלי וכל אזרח פלסטיני, יש עכשיו הנהגה פוליטית ישראלית שהגיעה למסקנה, זה הניתוח שלי, אני לא יודע אם אתה מסכים איתו, היא הגיעה למסקנה שלמרות כל הניסיונות האלה של טיוח ושקר וכו', הפלסטינים עדיין פה. למרות הכל הם עדיין פה, והם מאמינים, אלוהים יודע מאיפה יש להם את הרעיון הזה, אבל אין לי ספק שזה מה שהם מאמינים בו. סמוטריץ', בן גביר וכל אלה מסביבם, שיש להם חלון היסטורי נדיר, לחסל באופן פיזי את הנוכחות הפלסטינית, מה שהם לא יכלו לעשות קודם לכן, ושהשמאל נכשל ב-48, כי בכל זאת חצי מהפלסטינים נשארו בפלסטין אחרי 48, והם מאמינים שעכשיו, עזה היא דוגמה מצוינת, לאיך אפשר לעשות את זה למרות כל הקיטורים מהעולם, ואפשר להמשיך כי העולם לא עוצר אותם, הם עכשיו עוברים לגדה המערבית, והתחנה השלישית היא הפלסטינים בישראל. ואז הם מאמינים, יהיה להם מדינה יהודית נקייה מערבים, והם באמת חושבים שמלחמה אזורית היא לא דבר רע, היא דבר שמאפשר לך לעשות בצילה של מלחמה כזו, מותר לך לעשות דברים שאולי אחרת העולם היה מתערב, אבל במלחמה לא שמים לב אם מעבירים אוכלוסיות או מנטרלים אותה. חשוב מאוד להזהיר, כי גם זה לא יצליח, וכשזה לא יצליח אנחנו כולנו פה
בארץ נסבול סבל רב מאוד. ממה, איך ייראה הסבל? אז מהעובדה הזו שאיראן בכל זאת היא מעצמה צבאית, אנחנו מזלזלים בה, אבל היא מעצמה צבאית, אנחנו לא נביס את איראן, תשמע, יש מיליונים של ערבים, שכנים שלנו, שהם רעבים, שהם כועסים, אגב, לא רק בגללנו, גם בגלל המשטרים המושחתים הערבים, ויהיה קל מאוד להתחיל ולשנות את המשטרים הערבים, ולהפוך אותם לבעלי ברית של איראן במלחמה אזורית, וזה יכול פה להסתיים לא יודע אם תבוסה צבאית ישראלית, אבל אם הגליל כבר נראה כמו שהוא נראה, כמה הארץ הזו גדולה, כדי שזה לא יגיע גם לתל אביב, חיפה וירושלים, כן? אף אחד לא יצא מנצח מהסיפור הזה, אבל יהיה פה כאוס. אני לא רוצה בכלל, אני מנסה לא להיכנס לפרטים, כי זה מדכא אותי לחשוב על זה, כי אני רוצה להיות פה פיזית, כי אני רוצה להיות פה עם אנשים טובים, כמו וליד, שאני מקווה שאת הדברים האלה אפשר לעצור. אני אדם אופטימי, אני מאמין שאנשים שיש להם ראייה נכוחה, ורואים אפילו אסון מתקרב, הם לא אנשים פסיביים. הם לא אנשים שאומרים, אתה יודע, אני אומר לכם, יהיה פה אסון להתראות, אני הולך לתא שלי בטיטניק, ונתראה במצולות הים. לא. אני רואה את הקרחון מתקרב לטיטניק, ואני הולך לתא של הקפטן, ואני אומר לו, תשמע, תתעורר, אפשר להזיז את הספינה שמאלה. איך? כדי לא להתעקע בקרחון. איך? איך? הרעיון שאת דיברת עליו בהתחלה. לעשות פה תנועה שמבינה שרוב האנשים פה שחיים בין הים לנהר, יכולים לחיות בחברה שוויונית, והייתה פה חברה שוויונית לפני 48, מוסלמים, נוצרים ויהודים חיו ביחד, להוציא את אמריקה מהסיפור הזה. אמריקה היא גורם שלילי, שמציג את עצמו כגורם מאוד חיובי, כמי שמנסה לתווך. אמריקה לא מנסה לתווך, אמריקה מנסה לשמור על האינטרסים הקיומיים שלה פה באזור, והאינטרסים האלה קשורים לסכסוך על רמה נמוכה. צריך להוציא את האמריקאים, להכניס את האירופאים יותר, להכניס את העולם הערבי המתון, את העולם המוסלמי, את אפריקה, להיות חלק ממה שנקרא הדרום, הגלובל סאוס, הדרום העולמי, להכיר בזה שאנחנו פיזית במזרח התיכון, אנחנו לא באירוויזיון, אנחנו לא בכדורגל, לא מי יודע מה טובים בכדורגל האירופאי, יכול להיות שדווקא פה נהיה יותר טובים, כדורגל הערבי, ולהבין שזה כן, זה לא החלטה קלה, זה לא אזור קל, לא הרבה בעיות, אבל בוא נתרום לפתרון, במקום להוסיף שמן למדורה. סליחה, מר אלון, אילן, נתניהו הולך לפי העיקרון של תמות נפשי עם פלסטין, ומצד שני, סמוטריץ' והחברים שלו, בן גבירים, אומרים, הולכים לפי העיקרון של ז'בוטינסקי, כוח ועוד כוח ועוד כוח. אז מה יהיה בסוף? תראה, וליד, קודם כל נתניהו הוא איש בלי אידיאולוגיה. נתניהו, מה שמעניין אותו זה להישאר בשלטון. הוא ואשתו עשו פרויקט כבר ב-2009, והם האמינו שהם יהיו עד מותם, כמו צ'אוצ'סקו ואשתו. ישלטו, לא חשוב מה, וכדי לשלוט, הכל בסדר. אפשר ללכת עם בן גביר, ואם צריך נלך עם גנץ, ואם צריך נלך אפילו עם הערבים. העיקר, להישאר בשלטון. סמוטריץ' ובן גביר הם כן אנשים עם תוכנית אידיאולוגית, אני לא יודע אם תוכנית, לפחות עם תפיסה אידיאולוגית שתיארתי אותה, חזון אפוקליפטי מאוד מאוד מסוכן. מה יהיה? אני חושש, ככה, זה כמובן הכל בידיעה שאני מדבר על העתיד בתור היסטוריון, וגם ככה זה קשה. אני צופה, לצערי, שנתיים הבאות קשות מאוד, שבו הקואליציה הזו, עד הבחירות של 2026, תנסה לממש את החלון ההיסטורי הזה שהם מאמינים בו. הם ידחפו למלחמה בלבנון, שלדעתי מאוד מתקרבת, הם ידחפו לפעולות צבאיות כנגד איראן, מתוך איזה ניסיון להכניס את ארצות הברית כבעלת ברית יותר אקטיבית, בכזו מלחמה אזורית, ולצאת
עם תוצאה שבה יש כמה שפחות פלסטינים בפלסטינה ההיסטורית. עכשיו, הם לא הצליחו כי גם הפלסטינים ממשיכים להתקומם, ואני חושב שתהיה התקוממות הרבה יותר רחבה בגדה. אני מוכרח להגיד שאני מעריץ את הפלסטינים בישראל על הנכונות שלהם בינתיים להבליג, לא רק על מה שקורה לאחים שלהם והאחיות שלהם, אלא גם מה שעושים להם. אנחנו לא מדברים על זה מספיק, אבל מה שעושים לפלסטינים בישראל יש לך כמה דוגמאות? כי שאני מדבר עם אנשים, אומרים לי, אני אומר להם אפרטייד, תלך תגיד לכל ישראלי היום שיש פה אפרטייד, הבן אדם מתפוצץ מכעס, לא משנה מי זה ברחוב, תראה לי איפה יש פה באפרטייד, מה פתאום, איך אתה יכול להגיד את זה? בוא הנה אילן פאפר, יש פה אפרטייד או אין פה? בוא ניתן דוגמה מיידית. שלשום נכנסה המשטרה ומשמר הגבול לאום חירן, כפר לא מוכר בדואי בנגב, שכבר הרסו אותו עשרות פעמים. עכשיו, הכפר הזה הוא לא מוכר כי גירשו את הבדואים האלה כדי להקים יישובים יהודים ובסיסים צבאיים, אז אין להם איפה להיות. אז שמו אותם באום חירן, שהוא יישוב בדואי קטן, שהיה מוכר, עכשיו הוא לא מוכר. הרסו את הבתים. ליד אום חירן מקימים עיר חדשה, חירן. באו תושבי אום חירן ואמרו, אתם יודעים מה, אתם לא רוצים, אתם טוענים שהבתים שלנו לא חוקיים? אנחנו מוכנים לגור בחירן. מה אמרו להם? זה יישוב רק ליהודים. באיזה מקום בעולם אתה אומר לאזרחים שבגלל הזהות הדתית או הלאומית שלהם הם לא זכאים לחיות במקום מסוים? זה אפרטהייד פר אקסלנס, מה שקורה ליד אום חירן. עוד דוגמאות מנצרת. עוד דוגמאות. כן, קודם כל, עיריות עפולה ועיריית יוקנעם עילית, באופן פומבי, עושות מסיבת עיתונאים, וראשי העיר אומרים, ערבים לא יגורו אצלנו בעיר, ומקבלים תמיכה מהממשלה לעמדה הזו. אחר כך אתה יכול לראות את זה הלאה. רגע, מה לגבי יהודים שאומרים, מה זאת אומרת, הערבים הם רופאים, והם רוקחים, הם לומדים באוניברסיטה, איזה מדינה ערבית אתה נותנת להם מה שאנחנו נותנים להם? מה אתה אומר לאחד כזה? קודם כל, יכול להיות שיש בהחלט אינדיבידואלים, זאת אומרת בודדים, או אזרחים בחברה הערבית שהצליחו בתוך המצב של האפרטהייד הישראלי, אבל אנחנו מסתכלים על התמונה הכוללת, ובתמונה הכוללת לא הוקם שום יישוב ערבי חדש מאז 48, וכל היישובים היהודים החדשים שהוקמו מאז 48, הוקמו אחרי שהופקעו אדמות שהיו שייכות לערבים, לא נותנים מלגות כמעט לסטודנטים הערבים, לא נדבר על אפרטהייד בהתייחסות של המשטרה ומערכת המשפט כלפי הפלסטינים בישראל, ומעל הכל כדאי לקרוא לאנשים עוד פעם את חוק הלאום של קיץ 2018. לפי חוק הלאום, לאזרחים הערבים בישראל אין זכות להגדיר את עצמם באופן לאומי, וכל הקרקע, אגב, כל הקרקע של ארץ ישראל, לא רק של ישראל, שייכת לעם היהודי. זאת אומרת שאין זכויות לקרקע ל-20% מהאוכלוסייה הישראלית, כי הקרקע רובה נתונה בידי הסוכנות היהודית והקרן הקיימת לישראל, שבחוזה שלהם כתוב שהם לא יכולים למכור ללא יהודים. זה גזענות, זה גזענות. אפרטהייד וגזענות הולכים ביחד. אבל אתה יודע מה שמפחיד אותי שזה לא הסוף. אני באמת חושב שיש פה עכשיו קבוצה של משיחיים ציונים ששולטים בארץ, הם כבר השתלטו על המשטרה, הם בדרך להשתלט על השב"כ ועל המוסד, והם, יש להם תוכניות אפילו יותר דרסטיות לגבי האוכלוסייה הערבית בישראל. אני חושב שתיאור אתני, אני חושש מאוד שהם ימצאו דרך לנסות, הם לא יצליחו, פשוט לא יצליחו, וליצור תנאים, הם כבר יוצרים תנאים רבים מהערבים לצערי כבר עזבו את הארץ, בייחוד האוכלוסייה המשכילה, כי יש להם אפשרויות, אתה יודע, יש להם אפשרויות להשיג עבודה במקום אחר. אני מאוד מקווה שהם יישארו, אבל אני לא יכול לבוא אליהם בטענות. גם החברים היהודים שלי המתקדמים יחסית עוזבים, וגם זה חבל לי, אם כל האנשים הטובים יעזבו, איך נשנה פה את המציאות. אבל בהחלט זה תוכנית
שמטרתה היא לדלל, אתה יודע מה, אולי הם לא עד כדי כך מטומטמים שהם לא חושבים שלא יהיה פה אף ערבי, אבל לדלל ולהחליש ולדכא את האוכלוסייה בכזאת צורה, שהיא לא תהווה בעיה יותר, מבחינת כן, כמו האינדיאנים באמריקה. בדיוק, להכניס, בדיוק. אגב, כל הפרויקט הציוני, מבחינה זו מאוד דומה לפרויקט הלבן בארצות הברית. אנחנו בספרות המקצועית קוראים לזה קולוניאליזם התיישבותי, זה בדיוק ההבדל בין, אז דיברתי איתך בשיחה הקודמת שלנו, על ההבדל בין קולוניאליזם קלאסי כזה, כמו בריטי, שהם שולחים בריטים להודו, אבל מחזירים אותם הביתה כשהאימפריה נגמרת, לבין קולוניאליזם התיישבותי של לבנים, שבאים למקום ומשמידים את האוכלוסייה המקומית, כדי להקים את אירופה מחדש, אירופה לא רצתה אותה. והציונות היא דוגמה קלאסית לזה גם כן, ולכן הרעיונות האלה, אגב, הרעיונות האלה של שמורות אינדיאניות, שיהיו לערבים בישראל, הם לא חדשים. אוסישקין ורופין וחלק מאבות הציונות כבר חשבו על העניין הזה, של התייחסות לפלסטינים בישראל כמו האוכלוסייה הילידית בארצות הברית, כך שהמופרעים האלה ששולטים במדינה עכשיו, הם לא צמחו בחממה ריקה בגדה רק, יש להם גם על מה להישען כשזה מגיע ליסודות הציונות עצמה. כן. שנייה, מר אילן, למרות הנקמנות ורצח עם שקיים עכשיו, אפשר לחשוב על פיוס היסטורי ולסלוח ולשכוח במצב הזה של נקמנות ושל רצח עם? מאוד מעניין שאתה שואל את זה, וליד, כשהייתי עכשיו בגדה וניסיתי למכור את הרעיון של מדינה אחת, אמרו לי חבר'ה צעירים בג'נין, אמרו לי, תגיד, אחרי מה שהישראלים עשו לנו ב-11 החודשים האחרונים, אתה מציע לנו לחיות איתם ביחד באותה מדינה? אז כבר עדיף לנו שתי מדינות, רק כדי לא לראות אותה. אמרתי להם, תשמעו, כמה שזה יישמע לכם מוזר, מה שהישראלים עושים לפלסטינים, ומה שהפלסטינים עושים לישראלים, הרבה עמים עשו אחד לשני. ובכל זאת, היסטורית, עמים הצליחו להתפייס. אפילו אחרי 200 שנה של אכזריות, ויותר קונקרטית, במקום כמו דרום אפריקה, שבו הלבן דיכא, כבש, סילק, הרג, בכל זאת האוכלוסייה המקומית מצאה דרך להתפייס עם המיעוט הלבן, כדי לנצל את מה שגם הוא יכול לתרום, כדי לבנות משהו חדש ויותר טוב. זה יהיה קשה, זה לא יהיה קל, ויכול להיות כאשר תקום מדינה אחת, חלק מהיהודים ירגישו לא בטוחים ויעזבו, אבל זה לא סיבה לא טובה לא להקים מדינה אחת. אני חושב שמה שהכי מעניין בסיפור הזה, שישראל לדעתי, לא בתוך שנתיים, בתוך 10-15 שנה מתפרקת, בלי שום קשר לפלסטינים. אין פה בסיס חברתי משותף, לאוכלוסייה החילונית ולאוכלוסייה המשיחית, אין להם בסיס משותף. המעמד של ישראל בעולם הוא ילך וידרדר, אם באמת המשיחיות הזאת תמשיך לממש את התוכניות שלה. המצב הכלכלי ילך וידרדר. ארצות הברית לא תוכל להחזיק את ישראל כל הזמן עם המיליארדים, כי גם האמריקאים השמרנים יגידו, חלס, אנחנו לא יכולים להמשיך לממן כל הזמן את המטורפות הזו, והציבור היהודי בעולם מתחיל לפקפק בצורך שלו בקשר לישראל כצורך שמגן עליו, אלא להפך, הוא מתחיל לגלות שהקשר שלו לישראל חושף אותו לאנטישמיות, לא מגן עליו בפני האנטישמיות. כל הדברים האלה מביאים פה להתפוררות פנימית שאפילו לא קשורה לפלסטינים. כן. ולכן אני חושב שאולי תהיה הבנה בשני הצדדים, שזה לא סיפור קל, אבל זה סיפור היחידי שיכול לעבוד. אני אסיים בציטוט של אדוארד סעיד המנוח, האינטלקטואל הפלסטיני הידוע. הוא אמר, הגורל הביא את היהודים ואת הפלסטינים לאותה ארץ.
שני הצדדים לא מתים על המפגש הזה, אבל לא, הוא אמר, לא מתעסקים עם הגורל, אלא נכנעים לו ומקבלים אותו. ויש בזה משהו. לכן, אגב, ווליד, לערביי 48, לערביי ישראל, יש תפקיד היסטורי חשוב ביותר בבניית חדשה של האמון. מפני שהם הקבוצה, תחשבו על זה, זו הקבוצה הפלסטינית היחידה שמכירה יהודים לא רק כובשים, לא רק כחיילים או מתנחלים. ווליד, סיפור חייו של ווליד, הוא סיפור שמראה שפלסטינים גם מכירים צד אחר של היהודים. ולכן יהיה תפקיד היסטורי עצום לפלסטינים בישראל, מתוך ההריסות שאני רואה אותם, מתחילות ככה להתמוטט סביבנו, לבנות משהו חדש. יש לי 3 הערות, אני רשמתי אותם. יש אקדמאים בפלסטינים מהפזורה, או מחוץ לאזור 48, המאמינים שהפלסטינים של 48 יכולים למלא תפקיד חשוב בפרויקט של מדינה אחת. חלקם אפילו מאמינים שהם יכולים להוביל את הפרויקט הזה. מה דעתך? עכשיו, נקודה אחרת, לפני יומיים היה סקר של פתחי שקאקי, לא פתחי, חליל שקאקי, אח שלו, חליל, שהתוצאות של המחקר הזה, 25% מהפלסטינים בעד מדינה אחת, 21% מהישראלים גם בעד מדינה אחת. עכשיו, אתה אמרת, גם מה שאמרת לגבי העתיד של 5-10 מדינות, אמר אותם דברים, נביא הזעם, הפרופסור יהושע הורוביץ, בשנת ה-80, אז אותו דבר. יהושע ליבוביץ', כן, בדיוק. עכשיו, זאת אומרת, העניין של הסכסוך שלנו לא העניין של clash of civilization, כמו שאמר הנקטון, אלא העניין של זכויות ולחיות ביחד. מה אתה אומר על זה? כן, קודם כל לגבי ההערה הראשונה שלך, אני חושב שיש נכון, כן, יש לא רק אקדמיים, יש גם פעילים שחושבים שהפלסטינים בישראל יכולים לשחק תפקיד מאוד חשוב בתנועה הלאומית הפלסטינית, ותפקיד חיובי מאוד, אני לא יודע אם דווקא להנהיג, אבל ללא צאת שספק לשחק תפקיד הרבה יותר משמעותי, כי תראה, הפלסטינים בישראל מבחינה אסטרטגית החליטו שהם ישחקו בשני השדות הפוליטיים, בשדה הפוליטי הישראלי ובשדה הפוליטי הפלסטיני, זה לא כל כך הולך. עכשיו, אני לא חושב שישראל נותנת לפלסטינים בישראל לשחק בשדה הפוליטי הישראלי, ולכן יכול להיות שצריך להעביר בכלל את כובד המשקל של הפעילות הפוליטית הפלסטינית הישראלית לתוך העולם הפלסטיני, ובינתיים אין הרבה מה לעשות לצערי. רגע, למה לא נותנת? הרי יש מפלגות ערביות וזה, אני פשוט חושב, כל ישראלי היה אומר, מה זאת אומרת? יש להם מפלגות, הם יכולים להצביע, יש להם זה, אז למה אתה אומר שהם לא נותנים להם לשחק? כי הנוכחות שלהם בכנסת יותר מייפה את הסיפור הישראלי, מאשר נותנת זכויות לציבור שלהם. אני בכלל הצעתי להם לעשות מה שעשו בצפון אירלנד, השין פיין נבחר לפרלמנט הבריטי, אבל זה היה בתקופה שהבריטים עדיין לא היו מוכנים להכיר בזכויות של הקתולים בצפון אירלנד, אז מה שהשין פיין עשה זה היה לדעתי בריליאנט, זה היה מבריק. הם אמרו בסדר נבחרנו, אבל מחר במקום אחר אתם לא מקשיבים לנו ולא נותנים לנו כלום, הכיסאות שלנו יישארו ריקים, הם לא נסעו לפרלמנט. המחאה הגדולה ביותר הייתה להגיד זה לא משנה לכם בין כה וכה אם אנחנו שם או לא שם, העם שלנו בחר בנו, אתם לא מכירים, וזה בדיוק מה שקורה בנו, זה בדיוק מה שקורה בכנסת, זאת אומרת אין משמעות. אז מה אתה מציע? אתה אומר שהם יעבירו אותם, שהם ישקיעו יותר בצד הפלסטיני של השטחים ועזה, איך? מה הם יעשו? אז אחמד טיבי במקום להיות שר בישראל, מה יעשה? לא, אני חושב שיש עכשיו, זה ברור שהתנועה הלאומית הפלסטינית גם במשבר, בוא נהיה כנים, אין מנהיגות פלסטינית, אין ארגון פלסטיני שמייצג את העם הפלסטיני עכשיו, ויש עכשיו המון אנרגיה בקרב החברה הפלסטינית הצעירה באשר היא, לבנות מחדש את הארגון הפלסטיני, לא יודע אם קראו לזה אש"ף או קראו לזה משהו אחר. חשוב מאוד שהפלסטינים בישראל יהיו חלק מהמאמץ הזה, אתה יודע מה? איך? מה זה אומר פיזית שהם יעשו? פיזית הם יהיו נציגים
בפרלמנט הכל פלסטיני החדש שיקום, במנהיגות הפלסטינית החדשה שתקום, אני חושב שגם... זה מותר? נראה לך שהישראלים יאשרו? אין איזה חוק שאומר שאם אתה אזרח ישראלי אסור לך להיות חלק מממשלה זרה של אויב כבוש? הישראלים לא אישרו עד 88 מגעים עם אש"ף, ובכל זאת כולנו היינו במגעים עם אש"ף. אפשר, לא צריך להיבהל מהישראלים בקטע הזה. אם זה מספיק חשוב לך, אפשר להתמודד עם זה. הבנתי. ואני חושב שגם יהודים שמאמינים במדינה אחת צריכים להיות חלק מהתנועה הזו, בסופו של דבר. אני בזמנו קיבלתי כמה הצעות להצטרף למועצה הלאומית הפלסטינית, ולא הסכמתי. למה? כי אמרתי שאני לא תומך בשתי מדינות, המועצה הלאומית הפלסטינית היא תומכת ברעיון של שתי מדינות. אני אמרתי, אני לא אישית, אני לא כל כך בנוי לפוליטיקה, אבל אמרתי באופן עקרוני, הייתי מאוד רוצה להיות חלק מפרלמנט שמקים את המדינה האחת. לא כזה שמנציח את המציאות הקיימת, אלא כזה שמאמין במציאות אחרת. אז אנחנו חייבים לחשוב מחוץ לקופסה. כי אם אתה מסתכל על העמדות הקיימות עכשיו, אגב, כולל של החמאס, של הפתח, של ממשלת ישראל, של הקהילה האירופאית, של ארצות הברית, לא צריך להיות פרופסור. תסתכל על העמדות האלה ותראה שאין להם, לא מציעים משהו שמשנה את המצב. ומי שסובל זה האנשים עצמם, זה לא הם. הפוליטיקאים לא סובלים כמו האנשים שהם אמורים לשרת. אנשים שהם אמורים לשרת סובלים, הם מתים, הם נפצעים, הם מגורשים. יש פה בכלל בעיה עם פוליטיקה עולמית, אגב. זה לא רק פוליטיקה ישראלית פלסטינית. זה היה התפקיד היסטורי של השמאל, שהשמאל נכשל בו. התפקיד ההיסטורי של השמאל היה לקחת את סדר היום של החברה, ולראות אם הפוליטיקאים משרתים את סדר היום הזה, או שמשרתים את סדר היום של הפוליטיקאים. ב-2024, לא רק בישראל, בארצות הברית, בבריטניה, בגרמניה, בפקיסטן, במדינות אפריקה, ברוב המקומות האלה, האליטה הפוליטית משרתת את סדר היום של עצמה, ולא נוגעת כמעט בסדר היום שמטריד את החברה שלה. וזה לא משנה אם המשטר הוא דמוקרטי, זה לא משנה אם המשטר הוא דיקטטורי. בשני המקרים, האליטה הפוליטית היא ברמה כזו מוסרית, שהיא מתייחסת רק לאינטרסים הצרים של עצמה, והיא תעשה הכל כדי לשמר את האינטרסים של, ומעל הכל הלאומיות עוזרת להם גם להתחמק מהאחריות שלהם, לא רק לבעיות של החברה שלהם, אלא לבעיות העולמיות. תראה, עם לאומנות ולאומיות כמו שיש היום בעולם, אתה לא יכול לטפל בהתחממות כדור הארץ, אתה לא יכול לטפל בהתחממות כדור הארץ כמדינה, אתה רק יכול לטפל בהתחממות כדור הארץ בסולידריות בינלאומית. אתה לא יכול לטפל בעוני באפריקה, שמוביל את האנשים להגר לאירופה, במדיניות של מדינה אחת. אתה לא יכול. אתה לא יכול לטפל בפער בין עשירים לעניים, כמדיניות של מדינה אחת, אפילו אם היא תהיה מעצמה גדולה כמו ארצות הברית. אתה חייב סולידריות בינלאומית, הלאומנות לא מאפשרת סולידריות בינלאומית, המהות של הפוליטיקה של היום, האליטות הפוליטיות שדואגות רק לעצמם, לא מאפשרת סדר יום כזה. אני רוצה להיות קצת אופטימי, אני הייתי עכשיו בצרפת, והייתי בצרפת בזמן הבחירות האחרונות, יש בקרב הצעירים הבנה של העניין הזה, ניסיון ליצור פוליטיקה מסוג אחר, מה שאפשר את הקואליציה המאוד מאוד מעניינת שלא הייתה אף פעם באירופה, ששמאל מרכז כדי להביס את הימין הפשיסטי, בדרך כלל הם לא היו מסוגלים לעשות את זה, ככה היטלר עלה לשלטון ב-33, ויכול להיות שהצעירים, אני לא יודע, אני בן 70, אני כבר אין לי כוח, חביבי, שהצעירים יבינו שזה האחריות שלהם, זה התפקיד שלהם, הם צריכים להשתחרר מכל המסגרות הפוליטיות והלאומיות, שגרמו לכך שהעולם עומד בפני קטסטרופות, לא רק מעשה ידי האדם, בעצם זה הכל מעשה ידי האדם, כי גם כנראה הקטסטרופה של הטבע, אנחנו תרמנו לה לא מעט בעצמנו, אם מסתכלים על התחממות כדור הארץ. כן. אז יש פה, אנחנו חלק מרגע היסטורי שבו יש אפשרות
לעשות פוליטיקה בצורה אחרת, ואני חושב שהמון אנשים, וזה אני אסיים, וזה, אני מסתובב המון בעולם, זה מאוד הפתיע אותי. אני הייתי באיזו הפגנה בארגנטינה עם מורים, והם כולם לבשו כובעים עם הדגל הפלסטיני. חלק מהם לא ידע כלום על פלסטין. אז שאלתי אותם, למה יש לכם כובע כזה? אז הם אמרו, הכובע הזה מסמל פוליטיקה אחרת. זה התקוות שמדינה אחת פה תסמן סוג אחר של פוליטיקה. דרך אחרת שבה אנחנו מבינים את המהות של פוליטיקה, לא כקריירה של היחידים למען עצמם, אלא באמת שרוצה לטפל בבעיות של האנשים. רגע, אני רק עוד יעשו. רק תוציא את השיחה פשוט. כן, כן. תבטל אותה. זהו. נדמה לך שאפשר לבטל את אשתי ככה. שנייה אחת, תן לי רגע לשלוח לך. יש דברים שאתה לא יכול. אני רק אשלח אותה, סליחה רגע. זה רק מרשים לאנשים כמו אילן פאפה לעשות באמצע שידור. אני מאוד מצטער. אני לא מפחד לא מהחמאס ולא מישראל, אבל אני מפחד מאשתי. כן. הנה. אני יודע. זהו, בזה זה נגמר, אני חזרתי אליכם. כן. אז תשים חזרת את הטלפון כמו שהוא היה. כן, כן, כן. ככה, יופי. ורציתי לשאול אותך לגבי, אז אני הולך ושואל אנשים ישראלים, אני אומר להם, יש לי משפט קצר כזה שמנסה לדחוס את הכל, את כל השטיפת מוח ולעורר אותם ממש בקצרה. אז קודם כל אני אומר, בוא, אתה יודע כמה אנשים יהודים היו פה וערבים בשנת 1936, אני אומר, אז לפי ויקיפדיה היו פה 450,000 יהודים ומיליון ערבים. ואני רוצה עכשיו לשאול אותך, פרופסור אילן פאפה, אם ב-1936 היו 450,000 יהודים ומיליון ערבים, כמה היה מאזן ב-1920, נגיד, 15 שנה לפני, אתה יודע? כן, בטח. כמה? כן, כן, רוליד הוא יענה, תכף נשמע, כן? כן, כן. ב-1920 המאזן היה 80% מהאוכלוסייה הייתה פלסטינית ערבית, ו-20% מהאוכלוסייה הייתה... אבל כמה? כמה? מדובר פחות או יותר מיליון, בערך 900,000 מול 200,000, משהו כזה. אין לי את המספר המדויק, אני יכול לבדוק אותו. כן, עכשיו ברגע שאני אומר את זה... כן, ברגע שאני אומר את זה... הם היו 10% ב-1918, היהודים היו 10% ב-1918, יש את העלייה השנייה שמביאה אנשים בשנות ה-20, חלק אגב מהעלייה השנייה שזה 20,000 איש חוזרים חזרה, לא נשארים, לכן אני מניח שזה בין 10 ל-20%, זה לא היה משתנה בצורה גדולה, הקפיצה הגדולה במספר היהודים מתרחשת באמצע שנות ה-30, בגלל העלייה של הנאציזם והפשיזם באירופה, ואז היהודים מגיעים להיות שליש מהאוכלוסייה, והם נשארים שליש מהאוכלוסייה גם ב-48. ואז, והיום הם כבר חצי. ואז, לא, ב-48 היו ככה, 1,300,000 פלסטינים, ו-660,000 יהודים, זה ב-48, לפני הנכבה. כשישראל גומרת את התיאור האתני, נשארים בפלסטין 750,000 איש במקום 1,300,000, זאת אומרת חצי מהאוכלוסייה הפלסטינית מגורשת, רובם של 750,000 האיש האלה חיים בגדה המערבית וברצועת עזה, רובם כפליטים, לא כתושבי קבע, בתוך ישראל נשארים 160,000 פלסטינים, זה המציאות של 48, זאת אומרת, אם אתה לוקח את, יש נתון יותר חשוב אני חושב, ישראל מוקמת על בערך 80% ממה שהייתה ארץ ישראל המנדטורית, או פלסטין המנדטורית. זה ישראל בלי הגדה המערבית ואז. על השטח הזה של ישראל, זה ישראל לפני 67, כן? ישראל של לפני 67, על השטח הזה, מתוך בערך 1,000,000 פלסטינים שחיו בה, נשארו 100,000, סליחה. זאת אומרת, 90% מהערבים שגרו במה שהפך להיות מדינת ישראל, גורשו ב-48, 90%. עכשיו, הייתה, לפני 120 שנה הייתה שאלה היהודית, והיהודים אז חיפשו מקום בטוח ולא מסוכן, האם הארץ הזאת היא מסוכנת ליהודים? עכשיו, בקשר לרצון להשיג צדק ושוויון, האם גם הרשות הפלסטינית נחשבת לטיהור אתני?
כן, אז קודם כל לגבי מה שאמרת, מבחינה מספרית, המקום היחידי שבו יהודים מתים במספרים גדולים זה פה, בישראל. שום מקום אחר, יהודים לא נמצאים באותה סכנה כמו שנמצאים במדינת ישראל, זה באמת איזה ציני, אבסורד היסטורי, שהמדינה שאמורה הייתה להגן על היהודים היא לא רק מקום שבו יהודים נהרגים בו, אלא היא גם מקור לחיזוק האנטישמיות במקום להילחם כנגד האנטישמיות. לגבי השאלה השנייה שלך זה יותר מורכב. כחלק מהניסיון של ישראל, או לפני זה התנועה הציונית, להקים מדינה שבה יהיו כמה שפחות ערבים, מנסים הכל. אז ב-48 ניסו טיהור אתני, והצליחו לגרש חצי מהאוכלוסייה הפלסטינית, אבל זה לא חיסל את הבעיה הדמוגרפית מבחינת מבטה של הציונות. ב-67 היה תיאבון טריטוריאלי, אז כבשו את הגדה המערבית ורצועת עזה, ואחרי שגירשו 1,000,000 פלסטינים, הכניסו עוד 1,000,000 פלסטינים, יותר אפילו, בגדה המערבית ורצועת עזה. מאיפה הכניסו? זאת אומרת, ברגע אני אסביר את זה אחרת. כל תנועה של קולוניאליזם התיישבותי עובדת על שני היבטים, היבט גיאוגרפי והיבט דמוגרפי. אתה רוצה כמה שיותר מהשטח של המדינה החדשה, עם כמה שפחות אוכלוסייה מקומית. עכשיו, ב-48 לקחת 80% מהשטח, והצלחת לגרש את רוב האוכלוסייה שגרה בו. אבל ב-67 הוספת שטח, אבל עם השטח קיבלת עוד אוכלוסייה. אני הוכחתי בספר שכתבתי לפני הרבה זמן, אני לא הראשון, גם תום שגב כתב על זה, שב-67 הממשלה הייתה מודעת לזה, ממשלת ישראל של 67, ואמרה, אולי נגרש גם את הפלסטינים כמו שעשינו ב-48, כי אחרת מה הטעם? יש לנו אמנם את כל ארץ ישראל, אבל יש לנו שוב מלא פלסטינים. והם החליטו שהמלחמה הייתה קצרה מדי, שזה לא יעבוד. קיצור, הם ויתרו על התוכנית של גירוש מסיבי ב-67, אחרי שהם עשו אותו ב-48. וזה מתקשר לשאלה של וליד. ואז אתה מנסה משהו אחר, אתה לא יכול לגרש. אז מה אתה עושה? אתה מטיל ממשל צבאי, אתה סוגר את האוכלוסייה במקום לגרש אותה. אתה אומר, אם אני סוגר אותה, אז אני יכול לשכוח ממנה. אני לא נותן לה זכות לבחור בישראל, אני לא נותן לה זכות להיבחר בישראל, אז היא לא מטרידה אותי מבחינה דמוגרפית. אחר כך אתה נמצא תחת לחצים בינלאומיים בכל זאת, כי זה כיבוש, זה נגד החוק הבינלאומי, אז אתה ממציא תהליך של שלום, ואתה ממציא את הרשות הפלסטינית, ואתה אומר, הנה, אני נותן להם זכות לנהל את עצמם, אבל אפילו הנשיא אבו מאזן, אם הוא רוצה לצאת מרמאללה, הוא צריך להודיע לשב"כ הישראלי שיפתחו לו את השער. אז זה ברור שזה לא מדינה עצמאית, זה ברור שזה שלטון של לחלוטין נטול לכוחה של ישראל, וזה לא פותר שום בעיה, אני לא צריך, להפך, כל פלסטיני שתדבר איתו, יגיד לך שלפני אוסלו החיים היו הרבה יותר טובים מאשר אחרי אוסלו. למה הם נהיו יותר גרועים? עכשיו, מפני שהשיטה הישראלית החדשה, הרי אוסלו הוסיפה 600 נקודות ביקורת, מחסומים, שממררים את האוכלוסייה, לא רק במובן הזה שאתה לא יודע אם תגיע לעבודה או לשדה או לבית ספר או לאוניברסיטה, אלא במחסומים עצמם מתעללים בך, וגם דורשים ממך להפוך למשת"פ. זאת אומרת, זה דברים שלא היו קיימים לפני אוסלו. למה הם לא היו קיימים? מפני שהתפיסה הייתה אז של אולי אפשר לשלוט בפלסטינים גם בלי למרר את חייהם. אבל בגלל האינתיפאדה הראשונה, אנשים אמרו, גם זה הפלסטינים לא מוכנים, כמובן שהם לא היו מוכנים לסוג השלטון שהיה גם לפני אוסלו, ושעם לא מוכן להיות כבוש, לא משנה אם אתה כובש אותו. שנייה, רציתי לשאול אותך לגבי החוקיות, אמרת שזה לא חוקי. חבר'ה, אנחנו צריכים ב-11 לסיים, בסדר? כן, אמרת שזה עוד 10 דקות, אז אמרת שזה לא חוקי, לא חוקי לכבוש, אז אני הבנתי שזה באמת לא חוקי, ואז יש גם חוקים שאומרים, תקן אותי אם אני טועה, שעם שנכבש, מותר לו להשתמש בכל האמצעים כדי להילחם על חירותו. נכון. אז יוצא... זה מגילת האו"ם.
אז תראה... זה ממגילת האו"ם. זה כתוב במגילת האו"ם, אז תראה איזה קטע, חלק מהשטיפת מוח זה לקרוא לאותם לוחמי חופש, מחבלים. נכון, נכון, בהחלט. אתה יודע, זה לא המקום היחידי. מנדלה, שהיום מעריצים אותו בבריטניה, ראש ממשלת בריטניה, תאצ'ר, קרא לו טרוריסט ראשי. רוב לוחמי החופש לעולם השלישי, שנלחמו על זכותם להשתחרר מעול קולוניאליזם אירופאי, נקראו טרוריסטים. היום גם מתייחסים בארצות הברית אחרת לווייט קונג, לתנועת השחרור הלאומית הווייטנאמית, שגירשה את האימפריאליזם האמריקאי. היום אפילו בארצות הברית מכירים בכך שהייתה זכות לווייטנאם להילחם כנגד ברור. מה יש לאמריקאים לחפש בווייטנאם? אז בואו רגע נדבר על השביעי באוקטובר, נראה לי זה חשוב. אולי שנייה נשאל אותו שאלות קצרות מאוד. האם אתה רוצה שנתמודד, כי אנחנו כפלסטינים נתמודד עם גזלן של הארץ, לנהל אותו משא ומתן, והוא שמדכא אותנו, ניכנס איתו למשא ומתן, לנהל, להקים מדינה אחת, למרות שהוא עושה בנו רצח עם? לא, בוודאי שלא, אני לא צריך לנהל משא ומתן. אני בכלל חושב שאנחנו לא עכשיו בענייני שלום, אנחנו לא בענייני משא ומתן עכשיו. מאזן הכוחות כרגע הוא כזה שאנחנו צריכים להפנות את המאמצים שלנו החוצה. אנחנו צריכים לקוות שגם באזור וגם בעולם יש כוחות שיכולים קודם כל לעצור את טבח העם בעזה, הדבר ראשון. וברגע שהמלחמה בעזה תיגמר, גם המתח בצפון ירד, וגם המתח בגדה ירד. הבעיה היא שאין שום אינטרס לממשלת נתניהו להפסיק את המלחמה, כי הם רוצים מלחמה בצפון, והם רוצים מלחמה בגדה, והם רוצים מלחמה עם איראן. השאלה היא, מאחר והציבור הישראלי לא מסוגל להבין את זה, ולא עושה כלום כדי לעצור אותם, השאלה היא, יש לנו מספיק אנשים חכמים, ויש חזקים בעולם, שיכולים לעשות את זה. אפשר לעצור את ישראל. ממשלת בריטניה התחילה לחשוב בכיוון הזה. היא כבר לא מספקת נשק לישראל. וגם ממשלת בלגיה. ישראל מאיימת על דרום אפריקה. היום שמעתי ידיעה שישראל מאיימת על דרום אפריקה. כן, זה כלם פאדי, כמו שאומרים בערבית. זה לא איום רציני. ישראל גם איימה על בית הדין הגבוה לצדק. בהאג, ועל בית הדין הבינלאומי הלאומי. אין לישראל כוח לאיים על אז מה עם השביעי באוקטובר? מה, לא נדבר על זה בדקות שנשארו? כן, אז בוא נדבר על השביעי לאוקטובר. תראה, יש בוודאי שאחרי 56 שנים של כיבוש של עזה, ובוודאי אחרי 17 שנה של מצור, והכנסת אנשים לגטו, והפצצה שלהם 4 פעמים בין 2007 ל-2017, 2023, סליחה, יש זכות לאנשים להתקומם. יש בחוק הבינלאומי גם מגבלות על תנועת שחרור לאומית שמתקוממת. ויש דברים שהיא יכולה לעשות, ויש דברים שהיא לא יכולה לעשות. והיא יכולה להילחם בצבא, היא יכולה להילחם בכיבוש, היא לא יכולה לפגוע באזרחים חפים מפשע. גם על תנועת שחרור יש מגבלות בהתאם לחוק הבינלאומי. אבל כשאתה מנתח תמונה כוללת, אתה צריך לראות את התמונה הכוללת. זאת אומרת, אני אתן דוגמה היסטורית מהירה. תנועת השחרור הלאומית האלג'יראית, ה-FLN, ביצעה ביולי 1962 טבח במשפחות המתיישבים הצרפתים בעיר אורן באלג'יריה. זה לא גרם לאף אחד לפקפק בזכות של התנועה הלאומית האלג'יראית לסלק את הצרפתים מהשלטון הקולוניאלי. זאת אומרת, אין מאבק שחרור לאומי שהוא נטול אלימות, לצערי, ושהוא לא נטול אפילו הפרה של חלק מהחוקים הבינלאומיים, אבל הדרך למנוע את זה בעתיד, היא להפסיק את הכיבוש, להפסיק את הדיכוי, ואז לא יהיו כאלה פעולות. אתה לא יכול להחזיק אנשים בכלובים, ואתה לא יכול להתאמר בהם ולצפות שהם ינסו להילחם בך עם פרחים. זה לא יקרה, זה לא יקרה, וכוח, לא פותרים בעיות כוח עם עוד כוח, שזו התפיסה הישראלית.
פותרים את זה על ידי מחשבה אחרת לגמרי, אז זה מחזיר אותנו לתחילת השיחה, וכדי שתתפתח מחשבה אחרת, צריך להשתחרר מהאינדוקטרינציה ושטיפת המוח שאתה דיברת עליה בצורה נכונה, לדעתי, בתחילת שיחתנו. יופי. שתי שאלות אחרונות. יש כאלה שאומרים שקבלת אזרחות של ישראלית של תושבי השטחים זה יעזור. והשאלה השנייה, יש כאלה שאומרים לא צריך לעשות שום דבר, הבריטים, הרומאים כבשו את הארץ הזאת, הצלבנים והביזנטים והעות'מאנים, הכל בסוף נגמר הכיבוש. מה אתה אומר עליו? כן, קודם כל אני לא חושב שישראל אי פעם תיתן אזרחות לפלסטינים בגדה, או בעזה, לכן זה לא, לדעתי היום זה לא רלוונטי. אני מכיר את ראדה כרמי שהציע את זה, אני מבין את הרעיון מאחורי זה, אבל לדעתי זה לא יכול להתממש. אני לא מאמין, יש בעיה. התמוטטות של מדינה כמו ישראל יכולה לקרות גם בלי הפלסטינים, אבל התמוטטות שאף אחד לא בא למלא את החלל, התמוטטות יוצרת חלל. תראה את סוריה, התמוטטות יוצרת חלל. אם אתה לא בא עם רעיונות בונים כמו מדינה אחת, להחליף את החלל, את התוהו ובוהו, ברעיון חדש, התוהו ובוהו יכול להימשך המון זמן, והוא יכול להיות מאוד אלים. אז רגע, ווליד, חייבים לשאול אותו, לא שאלנו אותך, מה זאת אומרת, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה שיקרה? מה החלום שלך? מה החזון שלך? החלום שלי זה מדינה אחת דמוקרטית, בין הים לנהר, שוויונית, שלא מפלה על שום בסיס, מדינה שיכולה גם לקלוט את הפליטים הפלסטינים שרוצים לחזור, ושבונה יחסים אמיתיים של שוויון והכרה בזכויות הקולקטיביות של מי שרוצה לשמר את הזכויות התרבותיות שלו וכו', ושהיא חלק אורגני מהמזרח התיכון, ובייחוד החלק המזרחי של המזרח התיכון, ומתמודדת בהצלחה וגם משרה ביטחון על קבוצות אחרות באזור, שאפשר להוציא את האזור הזה מהמצב הקשה שבו נמצא היום, ולבנות עתיד טוב יותר. אוקיי, אם כן... אני גם מאבד את הכל, חבר'ה, אז זהו. כן, השעה, בוא נעזוב אותו, ווליד, באמת, יש גבול, אז השעה כבר 11, הוא ביקש שנסיים, היה תענוג לדבר עם שניכם, פרופסור אילן פאפה וווליד אבו טייה, אחלה יום, תודה רבה, ונתראה ברעיון הבא. תודה לכם, תודה רבה, תודה לכם, תודה.